יחרוג' אלאן ג'ת'מן תייסיר אל-ג'עברי. כך זה נראה אחר הצהריים בשכונת השוג'איה בעזה. המפקד הבכיר בארגון הג'יהאד האיסלאמי, תייסיר אל-ג'עברי, מחוסל בבליץ התקיפות של צה"ל אחרי ההכרזה על תחילת המבצע עלות השחר. وسائل الاعلام تبع علي الجهاد الاسلامي تتحدث عن فعلا تاكيد اغتيال القيادي الجعبري وهو مسؤولا عن منطقه شمال قطاع غزه كما ذكرنا هو واحد من تقريبا 5 يديرون المجلس العسكري للجهاد الاسلامي على مستوى قطاع غزه. الجعبري بن 50 ومفقد وثيق ومكر بزروعه الصبائيه للجهاد الاسلامي ושימש סגנו של מפקד החטיבה הצפונית של ארגון הטרור באב אל-עטה, שחוסל בידי ישראל לפני 3 שנים במבצע חגורה שחורה. באופן טבעי אל-ג'עברי קיבל את תפקידו של באב אל-עטה, ומעמדו בארגון אף התחזק עוד יותר, ובייחוד שהחטיבה הצפונית בג'יהאד האיסלאמי היא זאת שנותנת את הטון במישור הצבאי. מה אתם תעלקון על הגתיאל? وايضا الاثمان التي سوف يدفعها العدو جراءه. شوف هذه المعركه عندما نتحدث عن معركه بالتاكيد سوف نتوقع هناك سقوط شهداء. במהלך מבצע שומר החומות בעזה פיקד אל-ג'עברי על ירי הרקטות של הארגון לעבר ישראל וגם על ירי נונטט קטלני לעבר כלי רכב ישראלי בגבול הרצועה. תלקית חבר אל-עדואן وانا في الاستوديو. את ההודעה על חיסולו של אל-ג'עברי קיבל מנהיג הג'יהאד האיסלאמי זיאד נחלה בזמן שהוא מתראיין מטהרן לערוץ אל-מיידין. احنا كان عندنا فرح من دارك حيل هان ورحنا على الصاله فجاه اللي برنوا علينا اهل البيت بيقولوا لنا والله في صار قصف في برج فاصين. אלא שמלבד אל-ג'עברי היו לפי צה"ל עוד 14 הרוגים לפחות בשורות הזרוע הצבאית של הג'יהאד האיסלאמי. امام الشعب الفلسطيني لا خطوط حمراء في هذه المعركه ستكون تل ابيب ايضا احد الاهداف التي ستقع تحت طائله صواريخ المقاومه ان شاء الله. אין ספק כי הג'יהאד האיסלאמי, ארגון הטרור השני בגודלו ברצועה, ספג אחר הצהריים מכה קשה. תוך 3 שנים הוא איבד את שני המפקדים המשמעותיים שלו בזרוע הצבאית של הארגון.